לא, אבל מה קרה בדיוק באותה סיטואציה שהוא הגיע, הבעל, ומה הוא אומר לך? עמד כאן, מסתכל על כולם, והם הסתכלו עליו, וכולם היה רגיל, ואז תקמדתי לבוא, תסתכלו את תעודת הזהות, האמא שלכם, הבחור עמד כאן, מסתכל, זיהה, בארגן זיהוי, נכנס אליי לחדר, חתם לי על זיהוי שזה ב-100% אישה ש... ובמהלך כל ההלוויה לא הרגשת ממנו איזה משהו מיוחד, הוא פשוט עמד, היה רגיל. תראה, יש לי צפונות האדם, אתה יודע, יש כאלה שבהם באמת הרגשות שלהם בחוץ, ויש כאלה שאולי גם כן מבפנים, אבל אתה בדרך כלל, קשה לי להגיד שפה מישהו נכנס לחדר הזה מתאפק. והוא? אין מצב, פה מישהו נכנס אביבי בוחר. והוא? שום דבר. היה מאוד מאופק? נדה. וואו. והוא הספיד אותה בהלוויה? רק אני הספדתי, אף אחד לא הספיד.